עולמו האמנותי, המיוחד והמורכב של אליהו סידי. אומן יהודי עממי, פורה ומקורי. אומן המשמח לבבות ומחכים מוח, העושה את מלאכתו כשהוא נכבה על כליו תחת תועלה של תורה. בערב, לפני שאני נחדם, אני מסתכל דרך העיניים בפנים, ואני רואה שהרעיונות עולים לאט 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 לאט. הייתי 15 שנה רועה צאן. בגלל העבודה, לעשות גבינות, לחלוב, לצאת למכלה, הגעתי לפשטות של הפשטות. ביקשנו בדלת. ותוך שנייה, לקח לי בדיוק שנייה לראות את העבודות, ואמרתי, זה אומן, יש אומן. פקיר זה ששוכב על המסמרים, כן. הוא כחול כיכר לו. למה הידיים של הפקיר אדומות? פחות משעמם. אי אפשר להסביר למישהו מה הוא עושה או מה הוא מתכוון. זה מה שיוצא, זה מה שיש. אדם קרוב אצל עצמו. האם כשהעולם מגלה אותך ונכנס לארבע עמותיך, אל היצירה הפרטית שבך, האם משהו בך זז? לי אישי זה לא מדבר הרבה. אני שמח, חברים יבואו ויגידו זה יפה, חולה חולה. אבל זה יותר משמעותי. אם היה בא איזה מוסד, איזה מוזיאון, ואני לוקח את כל האוסף, 3,000 ציורים, ואלף פסלים. זאת ארוחה שמחה. ראיתי כבר אנשים, אני נכנסים עצובים, יוצאים שמחים. עברתי דברים מאוד קשים, אז כתגובה בריאה, אני מצייר יופי. לפני כמה ימים הגעתי לכאן, ראיתי את גדעון אופרת שמקים את התערוכה, תולה את התמונות והפסלים שהיו כאן, ובשבילי זה היה לראות את אבא כאן על הקיר. מי שממש דבוק במשהו עמוק, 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 אז החיים זה לא העיקר, זה הדבר הזה שהוא העיקר. מי שלומד תורה ואומרים לו, תפסיק ללמוד, אז הוא מת על המקום. כי החיים לא שווים בשבילו, אין להם ערך. זה עניין של חיים ומוות, אני חייב לצייר. מה אתה היית רוצה שיקרה עם הציורים שלך? הייתי רוצה שזה יישאר פה בעם ישראל. זה המשאלת לב שלי.